זה בעשרה לשמונה, כל הזמן הם יעירו אותי בזמן. לא יודע, חיכו לו ברבע לשמונה, הרגו אותו, וכואב לי הלב עליו. תאמין לי, כואב לי על הבן אדם הזה, משהו משהו. זה שהיה עושה לנו צבע אדום. כל יום בעשרה לשמונה צבע אדום, צבע אדום. שלושה, ארבע פעמים היה עושה צבע אדום, אחד אחרי השני. הוא היה מעיר אותי בזמן. אז אפילו שעון מעורר לא הייתי מתעורר, לא כלום. רק בצבע האדום הייתי מתעורר ולוקח את הילד טוב לגן ומגיע לגן, הכל, לוקח אותו בזמן, הכל, יושב איתו, הכל, וגם הגננת, הכל, אומרת לי, אתה מביא אותו עכשיו בזמן. היא לא יודעת שלפי הצבע האדום אני מביא אותו בזמן.